בקיצור, אז הייתי פעם שבת בקשור של ספרדים. אתם יודעים, שבת בקשור של ספרדים זה כאילו כזה... זה אומנם נחמד, זה שירה, אבל כולם כאילו בלחץ. כי אסור לטעות. ספרדים, כאילו, על הפס, אתה יודע. אשכנזים זורמים, אשכנזים, אתה יודע, טיש וזה, זורמים, מה אוכל קוגל, לא אוכל... ופתאום הרבה אמרו לו את השיר. ומכניס את זה, בום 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 בום, יש לו מלא, יש לו ריאה, ספר, עוד ארבע לבלבים, ספר. הבן אדם, תודה, עם הקיגל, בום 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 בום. זה השם של זקה, וכאן זה אומר, פאחה. קיצור, הוא מוריד לך את זה ככה. החסידים זורמים, אין כבר חסידים בעולם, איזה זרימה, זרימה, אתה יודע, יש לו, אתה יודע, יש לו את המזלג בכיס תמיד, אתה יודע, דילמה יתרה מקיגל בין השמשות, אתה יודע, השם יבוא איזה קיגל בין השמושס, מה זה חבל על הזמן, מתוקים, אתה יודע, הספרדים, זה השירה גם בלחץ, אתן לכם דוגמה, מה ההבדל בין שירה אצל האשכנזים לשירה אצל הספרדים, ספרדים, הכל צריך מדויק, כן, בוא נתחיל, אל מסתתר, לא, אל מסתתר, תנו לו גביים מההתחלה, תנו לו חבר'ה, תנו לו שיפר, התחלת בדרגה גבוהה היום, שיפר, אתה באת בשש בסולם כבר, יגעת, וואי, וואי, וואי. טוב, אליעזר עם שצולת, אתה יודע, אתה יודע, הוא התחיל, הוא בדרך כלל זה לוקח לו אחרי 40 דקות, אתה יודע, טוב, אני חוזר, שיפר, אוב ליבי יקר ככה, אז בבקשה, היית פעם משרת בשקודם של הספרדים? שירת בקשות? קצת, אין, לא, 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 כזה, ספרדי, אשכנזי שנכנס, בטוח שזה מואזין, לא מבין מה, כאילו, כאילו, בן אדם, כאילו, טוב, כאילו שאצל החסידים החזנות, אצל החסידים משאירים יפים החזנות, גם הזדמנות אחרת, אבל כן, יש על זה גם בפני עצמו, בעזר השם, זה פשוט ג'יגה אחרת, לא רוצה להרבב את הג'יגות, בקיצור נמשיך הלאה, שלא יישרף על הגן, בקיצור נמשיך הלאה. אז אצל הספרדים הכל מדויק, אל מסתה, מחילה, מסתה, מחילה, מסתה, או. שיפר מגר, שיפר היקר, הוא לא באמת צחק, זה אינסטינקטים של הגוף, שיפר זה לא שהוא צוחק בגלל משהו, זה פשוט אינסטינקט של הגוף. רבנו, כל בסדר, קודם כל, איך קוראים לך? איך? אני חייב לספר לך משהו, דניאל. אתה רואה את הכיסא הזה שישבת עליו? דמיין את עצמך בתור הרב גלזר. מה קרה? שיפר, מה קרה לכם, שיפר? דניאל, דמיין את עצמך בתור הרב גלזר, בלי שיער, יושב ככה, יושב בדרשה, הייתה לי הרצאה, לפני המון שנים, במרפסת, בגג של בית, הביאו לי כיסא כזה, ואני בשיא הרצאה. שיפר, מה קרה היום, שיפר? אולי זה המעיל? רגע, מי בירת המעיל? אולי זה המעיל? אולי שמו לך בפנים משהו במעיל? אתה יודע, תמזוג. איי, אה? לסגור או לפתוח? לסגור את החלונות. איפה? לסגור. לסגור, חבר'ה. שיפר, לא בסדר, מה זה? לא, כלום. ישבתי בכיסא, אתה לא... לא, אתה... זה שיפר, תעזור לי כאילו בקטע הזה, כאילו, ככה אוויר, עושה שום דבר, יופי, יופי, ככה, זה... טוב, שיפר, אני לא אסתכל עליך, ככה לא אצחיל אותך, ככה, כן. צריך לעשות איזה קדיש של ליטאים, שהוא ירגע, יסגדי לי ויסגדי, ככה, לעזור אותך לבית אבא. אז ככה. טוב. יושב בהרצאה, בגג של בית, מלא קהל, חבר'ה, ואני צועק. פתאום אני קולט עצמי באוויר, עפתי אחורה, פעם הכיסא עף עכשיו, הוא עדין, ילד, אני עם הכובע, עף לי על זה, איזה בלגן היה שם, עכשיו שחקת אותי כאילו לא קרה כלום, ממשיך כאילו על הרצפה לדבר, ממשיך על הרצפה לדבר, עד שהזמינו, עד שהרימו אותי,
בקיצור, תגע, כפה טוב לו, בוא חושב שיפר אמרת את זה יפה את הסיפור הזה, בוא חושב, זה כבר משתפר, תנו לו כפיים שיחזיק מעמד כאן אדם הזה, תנו לו כפיים, הוא יחזיק מעמד, תנו לו כפיים. טוב, בקיצור, רבותיי, הבנתי, צחקת לפני, טוב, אז תיקחו את הכפיים חזרה, כן, לא, בקיצור, שם יעזור לנו. בקיצור, רבותיי, אז עד כאן, אז רגע שנייה, לגבי המסרים, מסרים הפוכים, כבר דיברנו, מסרים הפוכים, אז כאילו, כל אחד שומע מה שהוא רוצה לשמוע, סיפרתי לכם, אחד שרצה לפתוח, אני באמצע סיפור משהו לא. הבקשות, הבקשות, בטח. אז אצל הספרדים, הכל על הפס. אצל אשכנזים זרימה, כמו בחיים שלהם, שהם זורמים. זורמים. אצל הספרדים, האמא מתקשרת לאבא. דוד, מה? הוא אומר, הביתה, מה קרה? הוא לא קם, משה. 8:30. הוא אומר, תגידי לו, תביא אותו בטלפון. ואז כאילו לא נעים לו בעבודה, תשמע טוב, אם אני עוזב את העבודה, זה הסוף של החיים שלך. אתה לא תראה קרית בחיים יותר לשמה, רק תכריכים ואבן ששמת מצבה. זה ספרדי. אשכנזי מתקשרת עליו ב-2, יש לה סבלנות, עד 2. היא אומרת לו, הם מתקשרים את זה, אז כאילו אשכנזים, אתה בטלפון זוכה הזמן. כן, יו. זה גיטל. יו. נו, מה יו? ינקי. ווס. ווס. בן אדם ישן, 2. נו. מה יעזור שאני אבוא עכשיו? כבר 2. שישן. יותר טוב. אין בעיות, אין התמודדות. אל תעיר אותו. ואם הוא ימות, לא. איך תבדקי אם הוא חי? אם הוא חי, תזריקי עליו מים. אם לא, משניות. רגועים. רגועים, איזה רגועים. חבל הזמן. רגועים וזורמים, חבל הזמן. קם, לא קם. דרך אגב, מה יעזור שתעיר את הילד בעצבים? מה יעזור? מה יעזור? מקסימום תראו, אתה חייב לקום דחוף, תעשה דגדוגים לילד, תעשה לו ככה, צחק איתו על הבוקר, תעשה לו איזה משהו וזה, ככה, מקסימום. אבל מה יעזור העצבים, לא צריך להביא את הבעות האלה, מה יעזור, הוא בא, ואתם יש כאלה בעלי תשובה, שהוא חזר בתשובה, הוא מרגיש כאילו, אתה יודע, הוא מרגיש כאילו אדמו"ר, הוא לא יודע מה זה בחור ישיבה, שבחור ישיבה, אתה יודע, סדר א' ישן בעיון, וסדר ב' ישן בבקיאות, סדר ג' עושה הכנה לכרית, ראש ישיבת פריד, חברותא של המנהר, גם חיבר ספר שו"ת, דוך לפוך, הוא לא יודע את זה, כן? הוא לא מכיר את זה, כן? או ידית לכרית, הוא לא חיבר את זה, כן? אז הוא בא, בעל תשובה, הוא חזר בתשובה, הוא עזב את העולם הזה. אז הוא בא, אתה יודע, מאז הוא קם בנץ, אתה יודע, מסתובב לך עם התפילין, אתה יודע, בארבע שבועות בוקר ככה בין השיחים, יוצא לך כאלה, וכולו מלמל, פתוח לי אורן, ותוכלו לראות, זה יפה. והוא בא, חוזר ב-9, ולא עדיין ישן, איזה צרחות, איפה אתה? איפה הייתי בגיל שלך? הייתי בצבא? הייתי בירדן, בג'יבלאות? איזה ג'יבלאות? היה ג'ובניק בצבא, משקיע ציצים, איזה ג'יבלאות? פעם אחת ירה באיזה חפרפרת, מרגיש כאילו עכשיו, אתה יודע, ניצח את זה. איזה צחוק, ילדים! אז לא, מה יעזור? מה עושים? צריכים לתת לילד להתמודד. תן לו, שיהיה אחר. פעם אחת, בלי פתקים. ראיתי פעם אחת, באתי לוויז'ניס, הרבסול, אני מאוד אוהב את ההנהגה שלו. הייתי פעם עשרה ברבסול, זה מביא בטיש בפרשת שמות. לא זכר, והעלה. היה לי דרשה באיזה סמינר שבאו לעשות כאן במלון וויז'ניס, ו... אז לא עשיתי, עשיתי טיש כבר, גם היה את השבת הפסקה אצלנו, אמרתי, נלך סמינר ונלך לטיש של הרבסול, אחת לטיש. טוב, אהבתי גם את הזרימה שם, שם זרימה חבל הזמן, והרבסול, ואז קראתי שם את ה... יש להם את הדברי תורה, דברי אלוקים חיים, של פרשה קודמת, שהוא אמר. ושם ראיתי, הוא דיבר על העמידת האמת. ואז הוא אמר שהוא כל כך כועס על השקר, הוא דיבר על השקר, שאנשים שקרים, שמשקרים כל הזמן, שקרים. ואז הוא אמר, מה קורה? המלמד כל הזמן צועק על הילדים שמאחרים. מה אתה מאחר? מה אתה מאחר? הילד נכנס לחרדות, מהאיחורים. ההורים נכנסים לחרדות, מהילד. ואז כותבים פתקים. בני איחר, מכיוון שאתמול בלילה היה איתי בשיעור קלולי של רבו עובר מקמניץ. זה היה כותבי דברים שבחיים. כן, בני איחר, היה לו שלום בית לעשות, הוא בן 6. כן, הוא היה צריך לעשות שלום בית בבני זוג בעולם, אחריו שלום בית, סדר? זה היה משהו דחוף, כן, האישה אמרה, היא לא מתגרשת, כן, כאילו הגננת. אם לא היא מתגרשת. עשה שלום בית לגננת ולבעלה. כל מה, רושמים! הוא אומר, אני חושב שככה, אדם שמאחר צריכים לגור בו.
אבל אם יתפסו אבא שמשקר בפתק, צריכים לגור בו מאוד. לעשות מה עיקר עיקר והטפל טפל, למה? לומדים שהשקר יותר קל מלאחר. עכשיו, מה לגבי האיחורים? תן לילד להתמודד. אתה לא כותב לך, לך לבית ספר, לך לתלמוד תורה, לך. יום, יומיים, שלוש, שבוע, שבועיים. כמה לדם, אדם לא רוצה להגיש את זה. כל פעם שאתה כל פעם משגע אותו, אבל ברגע שבן אדם כבר לבד, לאט לאט זה יתרגל, לאט לאט. ואם לא, אז יש אבחונים, יש טיפולים, יש פסיכולוג, יש פסיכיאטר, יש ספרדי, לאט לאט, יהיה בסדר, הכל יהיה בסדר, אל תפחד. לסדר את העניינים, על הצד הכי טוב שיכול להיות. בקיצור, רבי סעד, אני עדיין מסיים הקטע של הזרימה או לזרימה. אל מסתתר, כל מילה צריך את הניגון שלה. שימו לב איזה זרימה אצל החסידים, אצל האשכנזים בכלל. כוח סוף, תראו כמה מילים בניגון אחד. שבס קוידש, נפשו שישרו אל בצוק נופי חוי חסי נרוויל מדשן בייסה ובי חוג. דבר כדי אצל ספרדים זה מוות, בתליה. כמה מילים בניגון אחד, אחי, איפה זה נכנס? וואה, פתח את הפה, שבס גם, מה? גם במי שברח. גם במי שברח, אתה רוצה אשכנזי, מי שברח, בחיים אתה לא יודע מה הוא אומר. בחיים, הוא יכול לקלל אותך, לא תעשו לב. מי שברח, דו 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 עכשיו יש מצב שהאשכנזי שם תרם 80,000, אתה לא שם לב, כן? למה? בברום, זה מתנדב, זה מתנדב, זה 80,000, זה $1,000, אתה לא בחיים לא יודע. זה ספרדים, חביבי. הוא אומר לך את כל השושלת. מי שברח אבותינו הקדושים והתורים, אף פעם צעק יעקב, הוא יושב בעדו, משכנו, בעדו, פלורה, פלפורה, מטבוחה, וסלט חצלם, יזכה לספר של סלטים, ויזכה גם לג'חנונים ביצים, ויזכה לתרום כמה שקלים שמתנדב, 5 שקלים חדשים, והסלט השלומין לבית הכנסת. שאתה בא עכשיו עולה, אתה יודע, ספרדים הכל, ככה, כל הסלט תפור וסודר, רבותיי, כיסא והראש כולל. מה שלום רב ישעיהו? ראיתי אותך בעולם החרדי.